מה שיופי בעם ישראל ומה שאנחנו לא רואים בהנהגה. תראה בעזה, נלחמים בטנק אחד, מתנחל וקיבוצניק ודתי וחילוני ודרוזי ועולה חדש, כולם בטנק אחד, לשלוח 450,000 צווי גיוס 8 ל-450,000 איש, ובו זמנית לקדם חוק ההשתמטות במקביל, זה דבר שהוא לא סביר, הוא פשוט לא סביר בעליל. בממשלה הקודמת, הייתה ביניכם כזאת אחווה נחמדה בפוליטיקה, ישבת אתה, מנסור עבאס, באותו טנק שנקרא ממשלה. לא, הוא לא ישב בממשלה, הם ישבו בקואליציה, הם לא היו חברים בממשלה. נכון, לא קיבל תפקיד שר, אבל כן, הוא היה שותף. תראה, יש פה הרבה זוויות. שלום, והיום אנחנו עם שר הביטחון, האוצר לשעבר, יושב ראש מפלגת ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן. שלום. שלום. איך תופסים אותך הימים האלה של המלחמה מול איראן? תראה, אני מתרוצץ בשטח, אני ממשיך באורח חיים רגיל. גם ביקרנו ברחובות, פגיעה ישירה, דיברנו עם הדיירים שכרגע מנסים, אתה יודע, לסדר את החיים מחדש. גם בכנסת יש ועדות עדיין עובדות, אתמול הייתה מליאה, אז אני ממשיך חיים כרגיל. מפתיע אותך הצלחה שלנו באיראן? לא. אתה יודע, אני במשך שנים שאלו אותי כל פעם אותה שאלה, מה, ישראל לבד יכולה להתמודד עם איראן, ישראל יכולה לבד לתקוף? אמרתי, כן, כן, כן. והשאלה הזאת חזרה, אני חושב, מאות פעמים כמעט בכל רעיון. אמרתי, אנחנו מסוגלים לבד בלי ארצות הברית, וגם עכשיו חשוב לא לעצור באמצע, להמשיך בתנופה. וכשנפתח את הפרוטוקולים עוד כמה שנים, מה נראה שם? תראה, מה נראה שם? הכוונה היא את הנוכחות שלך שם בתוך הקבינט, בממשלה. תראה, בוא, בלי להיכנס להרבה פרטים, גם בתפקידי האחרון כשר האוצר, בוא נגיד ככה, כפיתי על הצבא הרבה חימושים שכרגע משתמשים, והצבא לא כל כך רצה. היה מחסור גדול אבל. עוד פעם, לא רוצה להיכנס, אבל אתה יודע, הלוואי שיפתחו יום אחד כל הפרוטוקולים ויראו כל העמדה שלה קונסיסטנטית לאורך השנים. אתה יודע, אני זוכר שפעם ראשונה צחקו, אמר ליברמן, אמר שם להפציץ טהרן אסואן, אתה זוכר פעם הייתה... סכר אסואן. כן, אבל הם אמרו טהרן אסואן, אז למה זעקתי? זה היה שנת, לדעתי, 2001, כי ידענו שהם הולכים להוריד את כל היכולות שלהם, כל הפיתוח, מתחת לקרקע, מתחת לאדמה. אמרתי, כל עוד זה מעל הקרקע, זה הרבה יותר קל לטפל. תראה היום את הסיפור של פורדו. אז אני חושב שברגע שיפתחו כל הפרוטוקולים, כל הסטנוגרמות, כולל בתפקידי כשר האוצר וכל העמדה שלי בנושא חימושים, אתה יודע, זה דבר אבסורדי ששר האוצר בא ודורש וכופה לצבא במיליארדים רכישת חימושים. ובכל זאת, למה זה לא היה יותר בהתפתחויות פומביות, יותר בהפעלת לחץ ציבורי? כאילו זה לא בדיוק הדגל שאתה רץ איתו. תראה, אני חושב שכל הזמן לא היה רעיון אחד שאני לא מדבר, דיברתי גם... היה 7 באוקטובר, אבל לפני. גם אחרי. לא, אני מדבר לפני. גם לפני 7 באוקטובר, לא הייתה כמעט שום שיחה ביטחונית שלא אמרתי וחזרתי על איראן. איראן, ברור שתמיד נתתי את הדוגמה שזה כמו, אתה יודע, יש גנרטור באמצע, יש כמה בניינים מסביב, כל בניין כזה זה חמאס, חיזבאללה, ג'יהאד, חות'ים וכו', ואנחנו רוצים מבניין לבניין לכבות כפתור כפתור במקום לדפוק את הגנרטור. אמרתי, זה הרוע בהתגלמותו, זה הבסיס, זה ראש התמנון. תראה, עדיף מאוחר מאשר אף פעם, גם לאחרונה, אמרתי גם פומבית, העיתוי הכי נכון היה בשבוע האחרון של ביידן, בדיוק במעבר בין ביידן לטראמפ. לא היינו פותחים במתקפה הזאת 3 ימים נניח, לפני סיום כהונה של ביידן, טראמפ בשבוע הראשון היה מצטרף אלינו, אין לי ספק, שלא כל האירוע הזה מתרחש בשבוע הראשון
של כהונת טראמפ כנשיא, האמריקאים היו מצטרפים. בטוח שהיה לנו את היכולות לתקוף בשבוע הראשון? יכול להיות שאנחנו היינו מוגבלים מבחינת חימושים? לא, אני חושב שאתה יודע, כמו במלחמת יום הכיפורים, מיד היו בונים את הרכבת האווירית הזאת, שהייתה מעבירה כל התחמושת, וחלק גדול היה לנו. אתה בטוח שזה סיכון שהיה נכון לקחת דווקא בימים האלה? תראה, בסוף דיברת על הימים שלך כשר אוצר, ואני חייב לפרגן על הצעדים שעשית באוצר. ועל עודד פורר גם היה פה, והסביר על דברים שעושה במשרד החקלאות, ועל זה אני באמת מוריד את הכובע כמה פעמים שצריך. עשיתם רפורמות כלכליות ליברליות, לעילה ולעילה. אבל גם ישבת בממשלה עם האחים המוסלמים, שזה בעצם חמאס. קודם כל בואו אנחנו נסיים את הפרק, אני אומר לך מבחינתי, האופטימלי, העיתוי האופטימלי היה בשבוע האחרון של ביידן. והיינו אז רואים את האמריקאים, עוד פעם, הכל בהערכה סבירה. אבל בהערכה מעבר לסבירה, בשבוע הראשון שלו כנשיא, טראמפ עם כל העוצמות, עם B2, B52 היה מצטרף אלינו, אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם. אני חייב פה לפרגן גם לנתניהו על עצם קבלת החלטה, סוף סוף, זה שהוא קיבל החלטה, וגם על הביצוע, ביצוע מושלם, גם של צה"ל וגם של מוסד, זה תוצאה ישירה של, אתה יודע, מודיעין מצטבר משך 2 עשורים, אבל גם אחרי שיש לך כלים, גם אחרי שיש לך מודיעין, ככה לסנכרן כל המערכות, לבצע כל המשימות בדיוק כזה, תאמין לי זה שפו לצה"ל ולמוסד, ואם אפשר עוד בנושא קרדיטים, מגיע קרדיט ענק לעם ישראל, באמת עם ישראל חי, אתה יודע, אני רואה המחירים שאנחנו משלמים, אתה רואה פגיעות ישירות בפתח תקווה, ברחובות ובחיפה, ולכולם היה ברור שיהיה מחיר, והמידע והגיבוי שהעם נותן פה למערכת ביטחון זה מדהים, והשפו האחרון לאנשי מילואים שלנו. מעולם לא גייסנו בהיקף כזה כוחות מילואים כמו שגייסנו לאחרונה, ולחלק מהם זה כבר מאות ימי מילואים, אבל המשפחות שלהם, הילדים, נשים, באמת מגיע פה לעם ישראל המון המון קרדיט. ומה שמעת נגיד מנתניהו לאורך השנים, שמצד אחד איראן זה הבייבי שלו, ומצד שני הוא דחה ודחה ועיכב והתמהמה. תראה, למה הוא לא תקף? לצערי, זה החלטות שהיינו צריכים לקחת. היה רוב בקבינט? היה אפשר. תקופות כאלה ואחרות? היה אפשר לייצר רוב. כל הסיפורים שלא היה רוב בקבינט זה סיפורים, נכון. מערכת הביטחון היו קולות לפה ולשם, אבל בסופו של דבר אני לא מדבר על השישייה או על השביעה אחר כך. אלא בקבינט היה רוב, היה אפשר להגיע שם לרוב מוצק, לקבל את ההחלטה, ואני שמעתי שאהוד ברק דיבר שאז לא היו לנו כל הטכנולוגיות, ולא היו כל החימושים, אז חלק מהדברים זה נכון. אבל גם לאיראן לא היו אותם עוצמות. לא היה פורדו, לא היו לו כל הטילים בליסטיים שיש לו עכשיו, וכל מה שאתה דוחה בסוף מתפוצץ לך בפנים רק בעוצמה יותר גדולה. זה הלקח העיקרי מעולם, אל תדחה שום דבר. כשאתה דוחה ומאסס, בסוף אתה משלם מחירים הרבה יותר כבדים. ועוד דבר שצריך להיות, אני כל הזמן מדבר על זה, כתוב, כל מי שפותח את המצע של ישראל ביתנו, כל מי שיראה את הנאומים שלי מקודם בנושא התפיסה הביטחונית, כל הזמן אתה חייב להקדים. מכה מקדימה זה חייב להיות חלק פשוט אינטגרלי, חלק בסיסי מהתפיסה שלנו. אנחנו מדינה קטנה עם צפיפות אוכלוסין מאוד גבוהה, אתה לא יכול לרשות שמישהו יפתיע אותך. עדיף לקחת פה סיכונים. תמיד תלך כמו 6 הימים, ההבדל בין 6 הימים לכל שאר המלחמות. אתה חייב על הקדמה, על היוזמה, אתה חייב כל הזמן לשמור יוזמה אצלך.
תעביר מיד את הלחימה לשטח האויב. ואני חושב שכרגע באמת מבחינה מבצעית, צבאית, המלחמה מול איראן מתנהלת בצורה מאוד נכונה. צריך לקחת להם כל היכולות. אתה חייב להביא את המשטר למצב של חוסר יכולת לתפקד. אנחנו פגענו בכל המפעלי ייצור, בכל ההגנה האווירית, אתה פגעת להם שם במשגרים, אבל כרגע צריך להמשיך. נניח הבעיה הכי מרכזית שלהם זה חשמל, מערכת חשמל. תדפוק להם את כל תחנות כוח. הממשל לא יכול לתפקד, יש להם 3-4 תחנות כוח מרכזיות, שירס קומביין, טרמין, אתה דופק, אתה פשוט עוצר את המדינה. היום מה שתרשה? כי בעזה לכאורה פתאום, זה מוזר. לא, אני לא יודע. כי צורך הומניטרי זה צורך הומניטרי. תקשיב, אני ראיתי. בעזה אתה נותן כצורך הומניטרי, שמה אתה אומר לדפוק. איך ייתכן שהצבא שיכריח 5 מלחמות במאה ה-20 תקוע היום במעגל אינסופי של סבבים מול חמאס? המערב ידע בעבר איך להגיע להכרעות אמיתיות, איך לסיים מלחמות, ולא רק איך לנהל אותם. בשני מפגשי זום מיוחדים, ב-10 וב-17 ביוני, בשעה 8:30, אני אחשוף את סודות ההכרעה המערביים שנשכחו, ואיך אנחנו יכולים לגלות אותם מחדש. הרשמה חינמית בלינק שבתיאור הפרק, אל תפספסו. אני ראיתי, גם בעזה אני אומר, תפסיקו עם זה, כי זה הכל בסוף בא על חשבוננו. אבל הרבה פעמים הסיפורים של מערכת משפט זה רק תירוץ. תשמע, אני יכול לספר, אתה בוודאי מכיר את הסיפור. רציתי לפנות ח'אן אל-אחמר. היו עוד פעם סיפורים, הלכתי לבג"ץ כשר הביטחון, ובג"ץ אישר לפנות את ח'אן אל-אחמר. לא רק אישר, הוראה. אמר, אתה חייב לעשות את זה. נתתי פקודה, אייזנקוט היה רמטכ"ל, אמרתי, אנחנו מפנים, כל הצבא התכנס, הכל, 24 שעות לפני תחילת המבצע, אני מקבל טלפון מנתניהו, תבטל. אמרתי, מה פתאום? לא, תבטל זה. אמרתי, שאני אבטל, תן לי הוראה כתובה. העביר לי הוראה כתובה שהוא דורש לבטל את המבצע לפינוי ח'אן אל-אחמר. אז אתה יודע, לא כצעקתה, לא תמיד מערכת המשפט היא המחסום. אבל אני שמח שנתניהו פה התגבר על איזשהו פחד פנימי שתמיד היה לו שם, ליזום ראשון מול חמאס, מול חיזבאללה, מול איראן. מול מישהו כלשהו. כן, אבל סוף סוף, תראה. נתניהו שחקן הגנה נהדר, סוג של מלדיני כזה, שנלחם רק הגנה. אבל טוב שכרגע, אני אומר לך עוד פעם, עזוב כרגע כל מה שהיה, וכל מה שהיה אפשר, עצם זה שכרגע אנחנו באמת פועלים חופשי בשמי טהרן, בשמי איראן, ובאמת פה חיל אוויר ביצועים מדהימים. אתה יודע, זה לא תל אביב הרצליה, מדרכה של הרחוב אחד בהרצליה, מדרכה שנייה היא תל אביב. אתה תוקף בו זמני בשירז ובתבריז. המרחק האווירי בין שתי ערים זה 1100, אני יודע, 1200 קילומטר. זה מדינה ענקית, כמעט פי 80 יותר גדולה בשטח מישראל. אז שם מרחקים אחרים, ובאמת פה מה שעושה צה"ל זה ניסים ונפלאות. אתה דיברת בזמנו הרבה מאוד על חיל טילים, גם אתה דיברת על זה, גם בריק דיבר על זה. כן, נתתי הוראה. ואנחנו שולחים לשם מטוסים מאוישים. אם חלילה איזה אחד נופל, הוא הופך להיות עכשיו רון ארד. חד וחלק. תראה, אני לא מבין את זה. אני כשר הביטחון נתתי 2 דירקטיבות שהשארתי החלטות שהועברו, שלצערי בוטלו מיד אחרי שעזבתי. אחד, הקמת חיל טילים, ואנחנו רואים כרגע עד כמה נשק כזה קטלני. מגיע לך כזה טיל בליסטי. 7 טון, כן. לא, טונה וחצי טון חומר נפץ. אתה יודע, אתה בא לראות את הבניין, מעבר לפגיעה ישירה, 500 מטר שם, אתה רואה מסביב, כל הבת ים, זה פשוט הכל מההדף, צריך הכל שם לבנות מחדש. בטח הבתים הישנים. וזאת הייתה דירקטיבה. אתה יודע, האיראנים בנו שם שעב 3 ועימד 1 וכל מיני. אמרתי, אנחנו חייבים לבנות פה חיל טילים כמו שצריך. אתה יודע, תראה אפילו חות'ים לוחצים על הכפתור,
והטיל נוחת פה, ואתה צריך להרים, אני יודע, 30 מטוסים או 20 מטוסים לאוויר, ומתדלק שעושה שזה פעולה מאוד מסובכת, תדלוק באוויר וכולי וכולי. למה זה בוטל? זה פשוט נשגב מבינתי. אותו דבר. ההחלטה השנייה שהעברתי, תוכנית מיגון הצפון, כשר הביטחון, השארנו בקבינט, וזה אחר כך עוד פעם, כשר האוצר, הלכתי ואני ביוזמתי נתתי כסף לחדש. 5 מיליארד שקל היו אמורים להשקיע בכל התוכניות של מיגון הצפון. לא היינו מוכנים עם שתי התוכניות האלו, עם שתי הדירקטיבות האלו היום, היינו במצב הרבה יותר טוב. שים את האצבע, מה תקע את התוכניות? כי בסוף, תראה, אתה לא היית קדנציה אחת. לא, היית בהרבה קבינטים. תשמע, אני יכול להשמיע לך ראש המועצה מצפון, שהוא חבר מרכז ליכוד, אז הוא שם אומר, בקולו אומר, זה בגלל פוליטי, סיבות פוליטיות, רק בגלל שזה מזוהה עם ליברמן, הקפיאו את זה. אבל ליברמן יש גם כוח אלקטורלי. אולי אתה לא רק מישהו שלא אוהבים או כן אוהבים. אבל הממשלה וכל מי שבאו אחריי פשוט הקפיאו את זה מסיבות פוליטיות לגמרי, לא שום דבר ענייני. טוב, אז אם העלית את נושא הפוליטיקה, אתה בחרת בסופו של דבר להפסיק לשבת בממשלות, והממשלה האחרונה שישבת הייתה ממשלת לפיד-בנט. תראה. ועוד שאלה גם, למה לא עכשיו? עכשיו לעשות מעשה בגין, להצטרף לממשלה, בלי שום תנאים, בלי שום כלום? תקשיב, אתה צודק 200%, אתה יודע, כשהתחילה אחרי 7 באוקטובר, הממשלה הייתה במבוכה, כולם דיברו על ממשלת חירום, אני הראשון נצאתי, אמרתי, אנחנו נתמוך. בתנאי? אמרת, בתנאי שחמאס יוכרע. לא, זה בלעדיי קיבלו כאילו החלטה. אמרתי, אני רוצה... אני זוכר שהתנאי. סליחה. מה שנקרא, שוואיה. אתה יודע, קודם כל, במלחמה, אמרנו, אנחנו נתמוך וגם הצבענו. כל סיעת ישראל ביתנו הצביע בעד הקמת ממשלת חירום, ואז צרפו בני גנץ וגדי איזנקוט. התקשר אליי אריה דרעי, באיזשהו מוצאי שבת, אומר, תקשיב, לא דיברנו הרבה זמן, אתה חייב להצטרף. אמרתי, בבקשה, אני מוכן. אמרתי, אבל תבדוק, נתניהו רוצה לפגוש אותך בקריה, אמרתי, תבדוק, אני רוצה להיות, אם אני מצטרף, לי אין שום תנאים, אני לא מבקש, לא תקציב, לא הסכם קואליציוני, לא שר נוסף, כלום, אבל אני רוצה להיות חבר בקבינט האמיתי, בקבינט מלחמה, לא, הייתה אז קבינט מלחמה. כן, היה קבינט אמיתי והיה קבינט לא אמיתי. היה מלחמה שתכלס הכל התנהל בו, והיה את הגדול, מורחב שמודרו. כן, אני בודק אותי, תבדוק טוב, כי אתה יודע, להצטרף כשר בלי תיק, בדיוק התפטרה גלית דיסטל מממשלה, אמרתי, זה כבוד גדול להחליף את גלית דיסטל בתור שר בלי תיק, אבל אני לא מחפש כבוד. אני מוכן להיכנס מתחת לאלונקה, אבל אני רוצה להיות במוקד קבלת החלטות, אחרת אין שום טעם. אז גמגם חזר, עוד פעם שם חזרו אחרים. בקיצר, נתניהו לא מוכן שתהיה חבר בקבינט מלחמה. אמרתי, תודה רבה, אין לי מה להצטרף. זה הסיפור. והכל היה... לא, אבל תראה, בגין הצטרף כשר בלי תיק בזמנו. כן, אבל חבר בקבינט. אני לא זוכר. כן, בטח, כן. אוקיי. ומה לגבי עכשיו, ניסית לגשש? אני מנסה לגשש. כתומך, תראה, העמדה הפומבית שלי, אתה יודע, לא רק אצלך, המלחמה התחילה בלילה בין 5 ל-6, 6 הייתי כבר באולפני טלוויזיה, בירכתי את ממשלה, אמרתי מגיע שאפו לנתניהו, אנחנו אין כרגע אופוזיציה, הורדנו כל ההצעות אי-אמון, הורדנו כל ההצעות חוק, כל מה שהיה לנו כרגע אנחנו פשוט לא מעלים כלום, נתמוך בכל היוזמות ממשלה לטובת צה"ל, לטובת העורף, כל מיני תקנות, זה מס רכוש, עוד שם קצת תוספת תקציב לצבא, כל מה שצריך נתמוך. ירצו לפנות, תפנו, לא, אבל אנחנו באמת כרגע מתפקידים כחלק מקואליציה, בלי שום תנאי, בלי בקשות, בלי לדבר עם אף אחד, בלי להעביר מסרים למישהו. פשוט, גם אתמול נניח,
העלו את הצעת אי-אמון, היה בכנסת את ההצבעה. של הסיעות הערביות, כן. כן, אנחנו הצבענו נגד. אבל לפני שבוע, לפני המתקפה באיראן, אז אתם הייתם כן חלק מהלילה הזה שבו תוכננה הצבעה ראשונה לפיזור הכנסת. לא, כמובן, אנחנו הובלנו את זה, אנחנו חשבנו שחוק מה נשתנה? כאילו, אוקיי. השתנה המון, תראה, קודם כל השתנה משני הצדדים. אנחנו יושבים איתך ביום שלישי. למשל, היום הממשלה הייתה אמורה לדון ועדת השרים בהדחת יועמ"שית. אז הם ביטלו את הוועדה, בצדק, כי כרגע מתמקדים באמת רק במשהו מאחד, משהו במחנה המשותף הרחב ביותר. תראה, מה שיופי בעם ישראל ומה שאנחנו לא רואים בהנהגה. תראה, בעזה נלחמים בטנק אחד, מתנחל וקיבוצניק ודתי וחילוני ודרוזי ועולה חדש, כולם בטנק אחד, אין בכלל. זה מה שחסר לנו היום בהנהגה. אז גם פה, אנחנו לפני שבוע, אני חושב שבו זמנית לשלוח 450,000 צווי גיוס 8 ל-450,000 איש, ובו זמנית לקדם חוק ההשתמטות במקביל, זה דבר שהוא לא סביר, הוא פשוט לא סביר בעליל. אתה לא יכול לקדם חוק ההשתמטות מצד אחד ולהמיס עוד. ואני גם עוד פעם, זו שאלה אחרת, היום לא שייכת, אבל אתה יודע, אני פשוט לא מבין את ההתנגדות הזאת החרדית, זה בניגוד ליהדות, בניגוד לכל המקורות שלנו, זה פשוט המצאה מוחלטת, שקר מוחלט. איפה כתוב במקורות של יהודי אסור להיות לוחם? יהושע בן נון ומלך דוד ובר כוכבא ומכבים ואני יודע, ברק בן אבינעם, כולם היו לוחמים. שהסבירו לי איפה מצאו במקורות של יהודי אסור להיות לוחם. אני מסתכל על הציונות הדתית, שבאמת גם מבחינה הלכתית אני מסתכל על הישיבות הגבוהות של הציונות הדתית, מול ישיבות חרדיות הגבוהות, אני יודע שם פונבז' ומיר וסלבודקה, גם מבחינה הלכתית, מבחינת הרמה, הישיבות הגבוהות של ציונות הדתית הן לפחות לא פחות טובות, ברוב המקרים הן יותר טובות מעל הישיבות הגבוהות של החרדים. והם באמת כרגע משלמים מחיר הכי כבד במלחמה הזאת, נלחמים כאריות, הולכים למילואים, באמת זה מלח הארץ. אבל למה כל הסיפור הזה, ההתעקשות, אני מבין למה ההתעקשות הזאת של החרדית, אבל אנחנו לא יכולים לתת יד לחוק ההשתמטות. עשית אנלוגיה מאוד מעניינת בין מי שיושב בטנק, שזה עם ישראל וכולם יושבים ביחד וזה, ואמרת שחבל מאוד שבפוליטיקה, אז הדברים נראים בצורה שונה לגמרי. בואו נמשיך עם האנלוגיה הזאת. בטנק יושב אותו חילוני, דתי, כל מיני דרוזי, אבל לא יושב איזה מישהו מתלמידיו של מנסור עבאס. והנה תראה איזה יופי בממשלה הקודמת. הייתה ביניכם כזאת אחווה נחמדה בפוליטיקה. ישבת אתה, מנסור עבאס, באותו טנק שנקרא ממשלה. לא, הוא לא ישב בממשלה, הם ישבו בקואליציה, הם לא היו חברים בממשלה. נכון. הוא לא קיבל תפקיד שר, אבל הוא היה שותף. תראה, יש פה הרבה זוויות, אבל קודם כל צריך להבין, זה לא במקרה שכל האסונות קרו במשמרת של הממשלה, הקואליציה הנוכחית. מאסון מירון עד ל7 באוקטובר. אני אומר לך, בממשלה הקודמת לא היה קורה לא את זה ולא את זה. וכשאתה מסתכל על ועדת חקירה בנושא מירון, התקבלו החלטות אך ורק כדי לרצות את הקואליציה. לא היה שיקול ממלכתי, לא הייתה יכולת עמידה נגד לוחצים קואליציוניים. וגם אני מסתכל, אתה יודע, אפילו עכשיו, הסתכלתי על השריפה האחרונה הגדולה בירושלים. אני עוד כשר האוצר מאשר תקציב ל4 מסוקים לכיבוי אש, וגם תקציב מיוחד 65 מיליון שקל ליצירת אזורי חיץ בין חורש לחורש, בין גבעה לגבעה. בממשלה הזאת כל הכסף הזה מיד נלקח והלך לתקציב קואליציוני, לכסף קואליציוני. גם מה שקרה ב7 באוקטובר זה לא היה קורה בקואליציה אחרת. היינו עוד פעם עם כל הביקורת ועם הכל, אני מכיר את הישיבות קבינט
גם בממשלה הקודמת, וגם איך התקבלו פה, זה לא היה קורה. ובכל זאת עם מעונות, שזה היה אחת הכותרות הכי גדולות בממשלה הקודמת. אתה הלכת עם המעונות, לקחת את התקציב הזה בעצם, נכון, ובסוף חזרת בך. לא, בסוף בג"ץ עיכב את זה בלאו הכי, והבעיה הגדולה של הממשלה הקודמת היו כל ניר אורבך ושיקלי וגברת סילמן, עידית סילמן. מי שקיבל תפקיד שר אחר כך. כן, עידית סילמן וכולי. הם היו הבעיה, והם באו, אמרתי בלאו הכי אין לנו כרגע בג"ץ אסר על עד 1 לספטמבר את יישום ההחלטה בנושא מעונות, אז ניר אורבך כאילו היה צריך משהו לנפנף איתו, אמרתי, אז בינתיים קח את הדבר הזה עד תחילת שנת לימודים הבאה, כי בלאו הכי זה לא ישים. אבל זה לא עוזר, כשזה כבר אתה מתחיל במדרון, זה נגמר בסוף בתהום. אנחנו, אחרי הבחירות הבאות, אנחנו נראה אותך כשותף בממשלה כלשהי לא ממשלת שמאל ערבים? תראה, הממשלה הבאה חייבת להיות ממשלה ציונית. כמו שאמרת, אתה לא רואה בטנק, לא ראינו בטנק, לא את הערבי ולא תלמיד ישיבת פוניבז'. ומבחינתי כרגע יש איום על מדינת ישראל כמדינה ציונית. הרי אם ראינו את הדרשה, אני פשוט לא מבין גם את ראשי הציונות הדתית, השתלחות בציונות דתית מצד רב דוב לנדאי, שאמר שבגלל הציונים הערבים שונאים אותנו, האלו מבולבלים עם הכיפות הסרוגות, הם מתים כי לא מתפללים, מספיק השתלחות שם בבני עקיבא, דבר פשוט מטורף, אתה יודע. הקשבתי לו, האמנתי לנשמע אוזניי. היחידי שיצא זה הייתי אני ויוסי ברודני, כל השאר שתקו כמו דגים. זה פשוט לא יאמן, ולכן מבחינתי גם כשאני מסתכל על דמוגרפיה, איפה אנחנו הפסדנו זה בדמוגרפיה. אתה יודע, ב1 לספטמבר 24 בכיתות א' 45% מכל התלמידים היו או ערבים או חרדים. אנחנו חייבים, אנחנו נדרוש וזה אגב לא במקרה שזה לא היה בשום ממשלה אחרת, עד היום בקווי יסוד להופיע מילה ציונות. אנחנו נדרוש שיהיה כתוב שממשלה הנוכחית, ממשלת 26, היום זה ממשלה 25, תיישם את החזון הציוני. היישום של החזון הציוני הוא חייב להיות חלק מרכזי. ולכן גם מה שקשור למערכת חינוך והכל נדרוש שם שינויים דרמטיים. אתה יודע, הוויכוח הזה התחיל מי שבאמת לזכותו ייאמר, הנביא, חוזה מדינה, הרצל, הוא צפה את העימות הזה בין ממסד דתי לתנועה ציונית. בספרון מדינת היהודים, הרי הוא כותב שם בפרק תיאוקרטיה, אומר, אנחנו ננהל מדינת היהודים במדע ובחוכמות, ואם כהני הדת שלנו ינסו להתערב בניהול המדינה, נדע לקלוע אותם בבית מקדשי האל. זה הציטוט המדויק. כן. אז אנחנו חייבים פשוט לשמור על האופי הציוני, אחרת מבחינתי אין שום טעם. תראה, הוויכוח הזה גם היה ערב הכרזת המדינה. הרי ראשי ציבור החרדי, אז חזון איש, רבי מבריסק, התנגדו להכרזת המדינה. הרי חזון איש נתן הוראה להתפלל באותו יום תפילת תחנון, כאילו תפילת אבל, והליטאים עד היום, בכל יום עצמאות מתפללים תפילת תחנון. מה שכן, מבחינה סוציולוגית, הם אומרים תחנון, לא אומרים הלל, אבל הולכים אחר כך לעשות על האש. כן. אתה כן רואה חרדים צעירים... זה לאו דווקא מעשה ציוני. לא, הם הולכים ושותים ונהנים ושמחים, ואני חושב שהדור הצעיר הוא אחר לגמרי מאשר ההנהגה הבכירה. אבל באמת בהקשר... אני מאוד מקווה שהדור הצעיר... אבל רגע, בידיך לעשות. אני רק איש תקשורת, אתה יכול אשכרה לקדם את הדבר הזה. אני חושב שבעצם אין 2 מפלגות או 3 מפלגות חרדיות, או אתה יודע, מאבק על הקול החרדי, כי אחוז החסימה מאוד גבוה. מה שגורם לזה שבעצם מפלגות קטנות לא יכולות פתאום לצוץ להם.
לא, לא, לא. תראה, בסוף הם לא הלכו נגד גדולי הדור במרכאות. בקלפי זה חשאי. בקלפי, תראה, אין מישהו שצבר יותר ממני שעות עם האדמו"רים ועם הרבנים ועם ההנהגה הפוליטית של החרדים. אתה יודע, מ-96 עד היום זה מאות שעות, אם לא אלפי שעות. אתה יכול סמיכה לרבנות. כן, אני יכול כבר להיות מוסמך לרבנות. וכאן כבר יש. כן, אין ספק. ולכן מה שפה צריך, אם באמת אנחנו נשקיע במשהו, אם חייבים להשקיע, ושם יש ביקוש עצום, ולכן אני רואה כרגע בממשלה הזאת עושים הכל כדי לחנוק, זה חרדי ממלכתי, ממלכתי חרדי. כל המערכת חינוך הממלכתית החרדית. חייבים כמה שיותר בתי ספר ממלכתיים חרדים. יש לזה ביקוש עצום. ושם באמת מקבלים את החינוך כמו שצריך, גם בנושא של לימודי ליבה, אבל גם בנושא ציונות. שתבין, היום בשתי מערכות חינוך, אלה מעיין וחינוך עצמאי, מילה ציונות לא מופיעה פעם אחת. הבחור מסיים לימודים בגיל 18-17, הוא פעם אחת לא יפגוש מילה, את המושג הזה ציונות. הוא לא יפגוש שמות כמו הרצל, ז'בוטינסקי, טרומפלדור. או בן גוריון אפילו, פשוט לא יפגוש אותם. אז לכן אנחנו חייבים פה באמת להקים, לדאוג שהממשלה הבאה תהיה ממשלה ציונית, קודם כל. תראה, אמנם אתה לא רוסי, אתה לטבי, אבל... לא, אני מולדובי. סליחה. אבל מה זה מולדובי, אתה יודע? שאני אגלה לך סוד כמוס. אני עליתי למדינת ישראל בגיל 20. אגב, זה דומני מחר או מחרתיים, יש לי 18 ליוני... יום חגיגת העלייה. 18 ליוני 78 עליתי למדינת ישראל. הייתי בגיל 20. בינתיים כבר קיבלתי תעודה של אזרח ותיק, אני כבר זכאי לנסיעה חינם בתחבורה הציבורית. אז אתה יודע, 20 שנה שם, 47 כאן, עדיין עולה חדש. לא, אני אומר, עדיין המבטא נשאר, ואתה עדיין מייצג את העלייה. מה שאני בא להגיד, אני רוצה לדבר על אחוז החסימה. אתה העלית, ממש זה היה הזמן שלך להעלות את אחוז החסימה. הטענה הייתה, טענה שאומרת, אחוז חסימה גבוה, פחות מפלגות, יותר משילות. עכשיו, פרופסור ישראל אומן, לכן אמרתי לא רוסי, מולדובי, זה, איש מתמטיקה מובהק. ניתח את תורת המשחקים. ניתח את זה מתמטית. איש תורת המשחקים. וניתח ואמר, זו טעות מתמטית, לא של דעות. תראה, זה לא עבד מה שצריך להגיע מבחינת היציבות משטרית פה, למצב שאין, אתה יודע, מפלגת לשון מאזניים. הבעיה המרכזית שאתה כל הזמן מרכיב קואליציה, יש לך מפלגת לשון מאזניים שסוחטת, אם אתה עושה בידינג, אם אתה לא תיתן לי, הצד שני ייתן לי. בדיוק. את זה חייבים לבטל. ואיך עושים את זה? עושים את זה, תשאיר את זה לרעיון הבא. לא, אנחנו רוצים, העם רוצה הורדת אחוז החסימה. כי אז אין לשון מאזניים. אז יש לך הרבה לשונות מאזניים. בדיוק, והרבה לשונות מאזניים זה לא לשון מאזניים. צריך לבטל את המעמד הזה לשון מאזניים בכלל. מה זה אומר? איך עושים את זה מתמטיקה? עושים את זה. איך עושים את זה מתמטיקה? תראה, מה שאתה צריך להגיע למצב, כשאתה סיימת בחירות, אתה יודע, בארצות הברית הסתיימו בחירות, שאחרי כולם יודעים מי הנשיא, או לפעמים לוקח כמה ימים, כמו במקרה של זו שיטה נשיאותית. אתה היית, כשהיית מנכ"ל משרד ראש הממשלה, לא היית מנכ"ל, היית ראש לשכה. מנכ"ל. אתה היית בעד שיטה נשיאותית. אנחנו גם העברנו בקול של נתניהו, עוד באופוזיציה, אתה יודע, נתניהו הולך נגד כל המפלגה שלו, נגד כל הליכוד, נגד החלטת מרכז הליכוד, זה פעם אחרונה שהוא עושה את זה בחייו, ובקול שלו העברנו בחירה ישירה. אבל בחירה ישירה גם זה מצב לא טוב. בחירה ישירה זה מין... שנייה, כי אותו לשון... זה ערבוב של שתי שיטות ביחד. כן, זה באמת או שיטה נשיאותית. יצא שטנס בסוף. בדיוק. אז כדי שלא יצא שטנס, אתה חייב להגיע למצב, לא צריך אפילו נשיאותית, להגיע למצב שנניח ראש מפלגה גדולה, אוטומטית הוא ראש המדינה. כי כל אחר כך סחר מחר הזה, אתה יודע, יש לך 30 יום, ותמיד עוד 15 יום, ותמיד זה נסחב ללילה האחרון,
אתה יודע, ביום 44 בסוף מקימים את הממשלה. לא. אז יש פה עוד כל מיני פטנטים, אבל אין ספק שמבחינת היציבות משטרית זה אחד הדברים הקריטיים. מה שפגיע בנו, השיטה הזאת קואליציונית שאתה נסחט כל הזמן. תראה, בממשלה הזאת עם כל הברוך הכלכלי, באמת בשנה אחת בתקציב שהוא תקציב שקר מלכתחילה, 5.4 מיליארד שקל הלכו לכסף קואליציוני. אתה יודע, יש לנו משרד המורשת, משרד המסורת, משרד למשימות לאומיות, יש את היחידה של אבי מעוז לחיזוק התודעה היהודית, ויש את הרשות לקידום המגזר החרדי של אורי מקלב וכך הלאה. זה טירוף מוחלט, פשוט טירוף. אתה יודע... איפה עוד היית מקצץ חוץ מאשר בקואליציוני? לא, קודם כל כמות המשרדים. תראה, אני שמעתי את נשיא ארגנטינה בכנסת ישראל. הוא נתן שם הרצאה כלכלית מאלפת. מי שהתעמק ושמע את דברי של מילי, פשוט מדהים מה שהוא עשה. זה מה שצריך. תראה, אני אתן לך דוגמה אחרת. יש שתי יחידות גדולות, אחת יחידה אנכרוניסטית ענקית, נציבות שירות המדינה, ויש ממונה על השכר במשרד האוצר. אין שום הצדקה לקיומם של שתי יחידות האלה. אתה צריך לאחד אותם ולהשאיר בדיוק רבע מכמות העובדים שכרגע מועסקים שם. זה גם יעיל, אתה יודע, זה... מה עשית למען הצעדים האלה כשהיית שר אוצר? אני כשהייתי שר אוצר הכרזתי שאני עושה את זה, לצערי, אתה יודע, אנחנו נפלנו באמצע. תראה, אני נכנסתי למשרד האוצר ב-15 ליוני 21, והגירעון היה 144 מיליארד שקל. אני עזבתי את משרד האוצר ב-30 לדצמבר 22, השארתי עודף בתקציב 10.6 מיליארד שקל. זה מה שעשינו באוצר, והרבה רפורמות שאתה הזכרת, אבל אין ספק, והכרזתי על זה ששנה הבאה שאנחנו עושים איחוד בין נציבות שירות המדינה ולממונה על השכר, כאחד הדוגמאות הבולטות. כחלק מהדיון על אחוז החסימה, אתה בעד שהוא ירד? לא, אני מתנגד בתוקף. אני חושב שמה שצריך פה לשנות, יש לנו הצעת חוק בנידון, היא מונחת בכנסת, זה נקרא יציבות שלטונית, חוק יציבות שלטונית. מה העיקרו? העיקרו שראש המפלגה הגדולה, מי שנבחר, מי שצובר הכי הרבה מנדטים, הוא אוטומטית הופך לראש המדינה, ואז הוא לא תלוי להפיל אותו, אפשר ברוב מיוחס, והוא גם לא תלוי בכנסת מבחינה תקציבית, או כדי להפיל את זה, אתה יודע, תקדים יושב ראש כנסת. נניח יושב ראש כנסת 90. אז לא צריך 90, צריך 2/3. כדי להפיל צריך 2/3. ואז הוא לא צריך לשלם את אתה יודע, דמי חסות לשום מפלגת לשון מאזניים. אבל אז זה יכול לגרום למצב שבו נגיד שיש רוב העם רוצה איזה ראש ממשלה אחד, אבל תראה, אין מפלגה גדולה. אין ראש מפלגה גדולה, כולם צריכים להיות מודעים מראש, הוא ראש המדינה, הופך לראש המדינה בצורה אוטומטית. ואז... רגע, אבל בלי תקציב הוא ברווז צולע. למה? להפך, יש לו חלקי 12 לבית, אתה יודע, איזה מצב אידיאלי. מה זה חלקי 12? נניח אין לך תקציב, לא מאשרים לך תקציב. היום אתה יכול למשוך את זה, אבל אתה מתפקד תקציב הקודם, כאילו בסיס התקציב, חלקי 12, אין כל הצ'ופרים, אין כסף קואליציוני. אני חושב שזה מצב לא רע לגמרי. אולי כדי... אני אומר לך כשר האוצר הלוואי. דרך אגב, לא מכיר שום שיטה בחול שעובדת ככה. לא, יש כמה. לא, יש שיטה נשיאותית. לא, יש נמשך ביוון, זו אותה שיטה של ראש המפלגה הגדולה, או שגם מקבל עוד איזשהו בונוס, או אוטומטית ראש הממשלה. כי בדרך כלל פשוט יש או שיטה פרלמנטרית, או שיטה נשיאותית. תראה, אני פוחד ששיטה נשיאותית תיקח יותר מדי ויכוחים ויותר מדי זמן. כדי לאבד אותה ולהביא אותה. אני חושב שזה הדבר הכי פשוט. אתה יודע, משאירים הכל as is, רק ראש המפלגה הגדולה הופך, ולהפיל אותו אפשר, וגם אי אישור תקציב זה לא גורם
התפטרות של הממשלה או בחירות, פיזור הכנסת. תראה, אם אנחנו מדברים על עניינים כאלה שקשורים למאבקים כאלה אחרים בין הרשויות, האיזונים, אתה בעבר היית אחד הלוחמים הגדולים נגד מערכת המשפט. גם היום. אני חושב שמה שאני... סליחה. תמכת באיזשהו חוק? תקשיב. צמצום הכוח? תשמע, מה שאנחנו... ב5 שנים האחרונות? לא ראינו שום הצעת חוק שהיא מדברת על הרפורמה המשפטית. כל מה שפה היה זה ניסיון להשתלט. הרי כמו, אתה יודע, במרכז הליכוד, מה הכי אוהבים מינויים. כל הסיפור היה מאבק מי ימנה את השופטים לבית משפט עליון. זה ליבה. בצדק, לא? לא. אני חושב שמה שאנחנו זקוקים, כשהקמתי ב-99 מפלגת ישראל ביתנו, אני מזכיר לך, ובעידן אינטרנט אפשר להיכנס ולראות אחורה, הסעיף ראשון המרכזי היה כינון החוקה והקמת בית משפט לחוקה. זאת רפורמה שאנחנו רוצים. כי ברגע שאתה גם מקים בית משפט לחוקה, אני לא רוצה בכלל שבית משפט עליון יתעסק בחוקה. מה פתאום הם מתעסקים בחוקה? זה לא במנדט שלהם, שיתעסקו ברצח, בתביעות כלכליות, בכל הנושא הפלילי. הם לא צריכים להתעסק. ערעורים, בקיצור. בערעורים, הם לא צריכים להתעסק בחוקה, לפרש, זה לא עניינם. אתה יודע, אני זוכר, העברנו, אז היה לי עוד חבר כנסת אליעזר צ'יטה כהן, שהוא היה ממונה על התיק, והעברנו בקריאה טרומית, הקמת בית משפט לחוקה. אתה לא מבין איזו השתוללות הייתה בבית משפט עליון. אהרון ברק, צריך להרוג את הג'וק הזה. לא, אמר שצריך להרוג את זה כשזה קטן, את הג'וק הזה כן. כשהוא קטן, והיה הדבר הכי מדהים שאני זוכר. אתה יודע, כשכבר הגענו לקריאה ראשונה, להצבעה על קריאה ראשונה, העוזרת שלו עמדה בכניסה לעולם ההצבעה, והעבירה טלפון לכל אחד שנכנס, לדבר עם אהרון ברק, ודיווחה מי בעד, מי נגד וזה. אמרתי, את עובדת מדינה, איך את יכולה לעשות דבר כזה? את עכשיו מפעילה לחץ על הח"כים שצריכים להיכנס לעולם המליאה ולהצביע. תראה, הטירוף הזה, הרי בנושא של החוקה, שתבין, 14 למאי הכריזו על הקמת מדינת ישראל. בהחלטה הזאת, כשהקימו את המדינה, היה סעיף שעד 1 לאוקטובר 48 תהיה חוקה, נכונן חוקה. מ1 לאוקטובר 48 כבר זרמו קצת מים בירדן. ואז בערר עם כל הדבר הזה, עם התפיסה הזאת שאחר כך אימץ אהרון ברק, לא צריך חוקה, מספיק חוקי יסוד. לא, חייבים חוקה, כי היעדר חוקה זה היעדר כללי משחק. ומה שאנחנו רואים כרגע, ההתנגשות בין רשויות, המשבר הקונסטיטוציוני, החוקתי כרגע, זה תוצאה של היעדר כללי משחק. אתה יודע, בארצות הברית מתי פעם אחרונה שינו חוק יסוד? ב-94. כן. ואיזה שינוי זה היה? שלקחו את הסמכות של חברי סנאט וקונגרס לקבוע לעצמם שכר. אמרו שזה יהיה השכר של הסנאט הבא. כן. העבירו את זה. כן, אבל כן, וכל ההיסטוריה. מסוף המאה ה-18 שהם אימצו את החוקה, יש להם פחות מ-30 תיקונים. כן, פחות מ-30 תיקונים. אם סופרים את 10 הראשונים של מגילת הזכויות, שזה בעצם חלק מהחוקה, אז זה פחות מ-20 תיקונים. לא, אצלם זה נהדר. אני מאוד מקווה שגם לנו יכול להיות דבר כזה, כי חייבים. כל ממשלה נבחרת ומשנה את חוק יסוד הממשלה והכנסת. חדשות לבקרים. ממשלה פריטטית של גנץ ונתניהו. אצלנו חוקי יסוד זה רק... הממשלה של לפיד ובנט. הכל משנים את זה חדשות לבקרים. אז מה עושים? כאילו חוקה כללית לא נגיע, אז אתה אומר בסך הכל... נגיע, אני בטוח. לא, כי אמרת שאתה רוצה ללכת על משהו פשוט, על משהו לא, זה לגבי האופי המשטר, לגבי נשיאותית, כי יש הרבה שיטות, הרבה הצעות, הכל נלך ונסתבך. ולגבי גם החוקה, אני חושב שנביא איזשהו פתרון. אנחנו חייבים את חוקה עכשיו, רואים יותר מתמיד שאי אפשר להמשיך בלי חוקה. ומבערב מיארה אתה מרוצה? מהמינוי שלכם? תראה, זה בעדה, נכון? אז זה היה פה אחד. זה היה פה אחד, היא הייתה מועמדת של גדעון סער. אני לא הכרתי אותה קודם, ואני חייב להגיד שבמידה רבה היא הפתיעה לטובה. בקדנציה הזאת? כן, בהחלט. הפתיעה לטובה. תן דוגמה.
עזוב, אני חושב שהיא באמת עמדה פה בצורה מאוד נחרצת, גם כל הניסיונות פה, אתה יודע, להפוך אותנו למדינת הלכה, בכל הנושאים פה שניסו לחוקק. אני חושב שגם כרגע הממשלה הזאת פשוט יוצרת כמה מערכות משפט במקביל, גם זה חייב לרדת. אתה יודע, יש לנו כל הרחבת סמכויות בתי דין רבניים, שאני לא רואה שום סיבה, אתה יודע, כבר מעבר לדיני אישות, הם נכנסים לכל הנושא של... בהסכמה אבל. מה זה בהסכמה? אתה אני ואתה רוצים שזה רב ישפוט בינינו. תקשיב. כמו בורר. לא, בורר, תלך לבורר. אבל חייבת להיות מערכת משפט אחת. לא יכול להיות, כי יש לך היום למעשה בנגב, יש לך את הבית דין... שרעי. לא, בדואי, שזה אחר לגמרי, לא שומעים, ושם אתה יודע, שם בית משפט פועל מהר מאוד ואפקטיבי מאוד, חס וחלילה שנגיע, ואתה רואה שרעי, ואתה רואה כרגע פה בית דין רבני, אז זה לא יכול להיות פשוט. אתה חייב, אתה יודע, אנחנו פה מתפצלים, הופכים, במקום ליצור פה את הכור היתוך של החברה הישראלית, אנחנו הופכים פה לפדרציה של המיעוטים אתניים ודתיים, ונהפוך כמו לבנון. עוד מעט נהיה כמו בלבנון עם אותו תרחיש. אתה יודע, היום אנשי עסקים, הרבה מהם, אומרים שכשיהיה סכסוך, נדון בפני בית דין באנגליה. כן, נכון. גם הפך אותנו לאיזו פדרציה של מיעוטים. כן, כי אנחנו פה הוכחנו שפה באמת השיטה מאוד לא אפקטיבית, גם בבתי משפט, וגם אני מחליט יתרה מזאת, כלכלה, אפרופו כלכלה. אתה לא יכול לפתח כלכלה בתנאים האלו שהפכנו למדינת פרוטקשן ומאכרים. אי אפשר לפתח כלכלה נורמלית. היום, אתה יודע, אומרים, אז מה אכפת לך, הערבים הורגים את עצמם? קודם כל אכפת לי, כי בסוף הם אזרחי ישראל, ובית רוב הפרוטקשן משלמים יהודים. ומה... תראה, אני יודע, אתה יודע... מה אתה עשית נגד הפרוטקשן? תראה, כי בסוף זו תופעה שהתעצמה והתעצמה תקשיב, כבר עשור. כשאנחנו החזקנו את התיק ביטחון פנים, פשוט עובדתית, פעם אחרונה זה היה 2014, היה איציק אהרונוביץ' שר הבט"פ, בשנה שלמה של 2014 היו 59 רציחות במגזר הערבי. עכשיו זה יפר. כי אז... זה שיתוף פעולה. צריך גם את המשטרה, וגם את הפרקליטות, וגם את בתי המשפט. וגם משרד האוצר. תראה, העובדה, כשאנחנו היינו בשלטון, אז הצלחנו להוריד את זה בשנה אחת ב-15%. אבל אז חלק אינטגרלי היה מטה, שמנכ"ל משרד האוצר וראש רשות המיסים היו חלק אינטגרלי ממאבק בפשיעה מאורגנת. בסוף אתה תופס אותם קודם כל במיסים, כמו אל קפונה. זה חייב להיות, אתה יודע, בסוף אל קפונה נכנס לכלא לא לרצח, אלא לאי תשלום מיסים. אז גם פה אני זוכר שכל בוקר, לא כל בוקר, הייתי מדי פעם פוגש את המנכ"ל רמי בלניקוב שם במשרד האוצר, כולו מנומנות, מה קרה? לא הלילה עשינו פשיטה ועבדנו עם משטרה ועם זה, אז יש פה מה לעשות. אתה נכון, יש פה הרבה מה לעשות. שתי שאלות לסיום. דיברת הרבה מאוד על החטופים ועל לסגור עסקה ולסיים את המלחמה, ועכשיו אנחנו רואים שדווקא המלחמה שמתנהלת אפשרה גם את ההתקפה של איראן וזה. למה זה כרגע? מה ההבדל בין איראן לבין חמאס בעזה? היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס, כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס, כאן למטה, ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. מזון, ואתה לא יכול לנגוע בהם. אחרי כדור בראש, אתה לא צריך לתת להם. זה מה שאתה קצת.